שלום לכולם, כאן זה ברוכים הבאים למשהו שישמח אתכם. חזרתי אחרי 5 ימים של חופש בלי טלפון. כן, וזה 5 Nights to Advent, וכפי שאתם רואים, עשיתי את כל הלוד. המשחק הזה קל רצח. אני לא רוצה להתחיל מלילה אחד, נעשה את לילה 5. זה הלילה היחידי שנורמלי פה. נחזור לכם תוך כמה שניות. חזרתי, וכן, השיטה שלי רק שני חוזר. כן, חזרתי. היי, אני רוצה לראות לכם משהו שנתחיל. This will be my last call because תסתכלו על זה. Found something sickening in one of the rooms. איך אני מנפטר ממנו? שחק עם עצמה. כל שנכנס לשם משהו, אז בורח משם. You accidentally switched to... קקה. ולדית הזאת אני גורם למנצ'וניק ללכת. אוי, שדו. בואו נראה לכם, בואו ננסה להראות את הג'אמפ סקר שלו. לא. וואלה. Let's see, chica. לייק, סאבסקרייב, ומה זה היה? לא הבנתי, שדו מסך.